תזכיר לי מי הלקוח היום שוב? תגיד לי, מתי תגיע מוכן לפגישה? לא מספיק שאתה נראה כמו אבא שלך, אתה גם מתנהג כמוהו. ולדימיר רוסטובסקי, איתן. האוליגרך. אל תעשה לי פדיחות היום, זה לקוח מאוד מאוד חשוב. אני עושה לך פדיחות, תגיד לי. מה אתה עושה? מה? בוא כבר. מספיק עם העוגיות האלה, נו, קדימה. אמנון! רוחמה. תגיד, דורון, גייז לא אומרים לדעת איך להתלבש? היי צ'פאפה. גרגל רוצה אחד? שוב. לא תודה, זה לא כשר. אמנון, מה אתה עושה פה? יש לי כאן לקוח עשיר, דירה יקרה, בדיוק כמו שאני אוהב. נס וידן ירוחי. מה? מה שם הלקוח שלך? אני כבר לא עובד אצלך. ולדימיר סטרסלובסקי. לא. ידעתי שהגוי יזמבר אותנו. היית מתה! תביאי את התיק, מהר! איתן, רוץ במדרגות, מהר! פרוץ אליה. את שלא תישא את שם השם לשווא. סליחה, אלוקים, סליחה. אני אומר לך, לא, נדמה לך. נדמה לך אולי, נדמה לך. זה נדמה לך? פריירים לא מתים, הם רק מתחלפים. אמא שלך חתיכת מניאק! עזוב את זה כבר, תעכב את גיא. איתן, מה אתה עושה פה? למה לא התקשרת? אתה אמרת שתתקשר. אני אמרתי שנתקשר? הפלאפון שלי. הוא פשוט היה בתיקון וכמה ימים... אני מדבר איתך. רגע, אז איך ידעת איפה אני גרה? את אמרת לי. תקשיב, אני חייב לעוף, אוקיי? ביי. רגע, אבל לא באת בשבילי? לא. אתה לא נכנס! סוזי! סיכוי, חתיכת חוצפן! השירוביץ' שלי. הכל אמרתי לי. מה זה? מה זה? ולדימיר! Ты не можешь меня это сделать. С вами приятно делать бизнес, Владик. Thank you.